שלום. לאורך הקורס הצגנו את השאלה מי הקהל שלכם מספר פעמים. ואני חושבת שהדגשתי את החשיבות של התשובה לשאלה הזו. אבל אם לא, הנה תרגול שיהיה מוקדש בעיקרו לחשיבות של היכולת שלנו לענות על השאלה הזו, וגם הצעה לתרגיל מחשבתי אישי שיוכל לעזור לנו להיכנס לנעליים של קהלים שונים שאיתם אנחנו רוצים ורוצות לדבר. נתחיל מהחשיבות של היכרות הקהל שלנו. התשובה לשאלה מי הקהל תשפיע על האינטראקציה שלנו גם ברמת המסר. למשל, אם אנחנו מדברים עם עורכי ז'ורנל שבו אנחנו מאוד רוצים לפרסם את המאמר האחרון שכתבנו, סביר שנרצה להדגיש את החדשנות במה שעשינו ואת החשיבות לתחום. בעוד שאם אנחנו מדברים עם משקיעים פוטנציאליים, המסר שלנו יהיה מוכוון יותר לאופציות כלכליות או לכך שאנחנו אמינים ושווה להשקיע בנו. ברמת התוכן, המילים שנשתמש בהן כדי להסביר את עצמנו השתנו, אבל גם הדוגמאות. למשל, כשאנחנו מדברים עם תלמידי בית ספר, שעדיין לא התחילו אפילו בשיעורי הנהיגה שלהם, לא ניתן להם דוגמאות על ניטור זיהום אוויר מתוך שרשרת הבדיקות כשאנחנו לוקחים את האוטו שלנו לטסט. זה פשוט לא במסגרת המושגים המוכרים להם, מחיי היום-יום שלהם, ולכן גם לא סביר שזה יסביר להם הרבה. ברמת הגישה, אם אנחנו מדברים בכנס מקצועי, נרצה לשדר את המקצועיות שלנו. גם ברמה הלא מילולית, ולכן נתלבש ונתנהג בהתאם. אבל אם הקהל שלנו הם ילדי גן, אז סביר שלא נלבש חליפה ונעלי עקב, ועוד יותר סביר שנשב על הרצפה או לפחות נתכופף כדי שנהיה בגובה העיניים של הקהל שלנו. אבל איך אנחנו יכולים להתחבר עם קהלים שונים? ובעיקר במקרים שאנחנו לא מסכימים על הנושא המדעי המדובר. אני רוצה להציע לכם תרגיל מחשבתי. הכלי הזה או צורת החשיבה הזו מאוד יכולים לשרת אותנו כשאנחנו רוצים לייצר דיאלוג במקומות של מחלוקת או התנגשות של ערכים. אם להגיד בפשטות, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחפש את המכנה המשותף שלנו עם מי שעומד מולנו. מכנה משותף שמורחק מנושא המחלוקת או השוני. כי לא משנה עד כמה אנחנו שונים, תמיד נוכל למצוא אספקט אחד שבו אנחנו דומים. החוכמה היא למצוא את המכנה המשותף הזה וממנו להתחיל את הדיאלוג. אנחנו צריכים לחשוב מהי אותה נקודת התחלה ששנינו עומדים עליה ביחד. איך אפשר למצוא את המכנה המשותף? כדי להקל עלינו בלעשות את זה, חישבו על כל הכובעים השונים שאתם חובשים במהלך היום, השבוע, החודש והשנה. ייצרו רגע וחישבו לעצמכם. כמה היבטים של עצמכם אתם יכולים למנות? איזה כובעים או תפקידים שונים אנחנו משייכים לעצמנו? מי אנחנו במערכות היחסים השונות שלנו? אילו פנים שונות של האישיות יש לנו? מי אנחנו ברגע זה? לדוגמה, ברגע זה, אני מרצה, מתרגשת מלעמוד מול מצלמה. אני גם בת, אחות, אמא לשני פגים, בת זוג, אחיינית, נכדה, חוקרת, מנהלת, צלמת, עייפה, סקרנית, ועוד הרבה דברים שאולי לא קופצים לי כרגע לראש, אבל גם הם חלק ממי שאני. כשאנחנו מדברים על מדע, קיימת מלכודת של להישען רק על אני אחד שלנו, או לחבוש רק כובע אחד, המומחים, החוקרים, הרופאים או המדענים. חישבו על איך האני יכול להשתנות בהתאם לקבוצה שאליה אתם פונים. אם אתם מדברים על מדע עם קבוצה של עמיתים, מנטורים או סגל, כנראה שתבחרו לדבר כמדענים. אך אם הייתם מדברים על המדע שלכם עם קבוצה של ילדים, זה לא היה מתאים לדבר איתם מאותה נקודת מבט. התחברו או שילפו אני אחר. אתם גם אחות גדולה או הורה או חבר. האני השונה הזה ישנה את אופן הדיבור שלכם, את שפת הגוף, הטון ואת הבחירות הלא מילוליות שאנחנו עושים באופן טבעי. גם התוכן ישתנה, המסר ועולם הדוגמאות שממנו נשאב כדי להסביר את המדע שלנו ישתנה. למשל, אם אנחנו מדברים עם הורה שהוא או היא הססני חיסונים, אנחנו יכולים להוריד את כובע המומחים שלנו ולחבוש את כובע ההורים ולהבין ששנינו דואגים לילדים שלנו. לא מדובר בהעמדת פנים מישהו שאתם לא על מנת לדבר,
אלא על חיבור לאספקט אחר במישהו שאתם, כדי שתוכלו לדבר בהתאם לקהל הספציפי. מערכת יחסים היא רחוב דו צדדי, זה לא רק מיהו המאזין בשבילכם, אלא גם מי אתם בשביל המאזין. הגדירו את האני או הכובע שאתם חובשים, והדבר ישפיע על הבחירות שלכם בדו-שיח בצורה טבעית. חבישת הכובעים השונים בהתאם לקהל שלנו יכולה לעזור לנו באמת להקשיב ולשמוע את נקודת המבט של האדם האחר. לזהות את הבסיס המשותף שעליו שנינו עומדים, ומשם להתחיל או להמשיך את הדיאלוג. תקשורת יכולה להתרחש רק כאשר אנו מוכנים להשתנות על ידי האחר. חשוב לי להדגיש ששינוי לא אומר פשרה על עמדה. זה יכול להיות משהו פשוט ועמוק כמו הבנה וחמלה, או הכרה בגורמים משותפים שונים.